אני רוצה שתדעו שעם ישראל מעריץ אתכם וגאה בכם, על כך שבחרתם לשרת בצה"ל ולהילחם למען הגנת הבית שלנו. כולנו יודעים שאם אנחנו לא נשמור על עצמנו ונגן על מדינת ישראל, אף אחד לא יעשה את זה במקומנו. ואת זה אתם עושים עכשיו. אתם מצטרפים לצבא המוסרי ביותר בעולם, ואני מאחלת לכם שירות משמעותי ובטוח, ובכל פעם שקצת קשה ואולי קצת לבד, בשעת תש או לפני כניסת השבת, אני מבקשת שתזכרו דבר אחד חשוב. אתם לא לבד ואף פעם לא תהיו. כולנו איתכם, כולנו משפחה אחת ותמיד נהיה. אבל תמיד תזכרו להתקשר הביתה לאבא ואמא. מילים של אמא. I am deeply moved to see all of you here today. By making the choice to come here and to take part in the defense of Israel, each of you has become a critical part of Israel's story and its success. I know that some of your mothers and fathers are worried about you, but today, I and all the citizens of Israel embrace you. Good luck and welcome home. אני אוהבת אתכם וגאה בכם. תשמרו על עצמכם ותשמרו עלינו, אבל בעיקר תשמרו על עצמכם. בהצלחה.